איזה סרטים אני אוהב. כל כך הרבה סרטים, אני לא זוכרת עכשיו. קוסם מארץ עוץ. כל הסרטים של וודי אלן. אפילו הגרועים. לוק, I'm your father. אמי ודמי. מדון קרב. יש לך את רוקי 1, רוקי 3, רוקי 5. Why you are so serious? אני אוהב, כאילו, חד ג'אנר. יש עוד קטנים שהולכים איתי עוד מהילדות. צלילי המוזיקה. רון, פורסט, רון! כובע של אינדיאנה ג'ונס. אסנדה. רוצחים מלידה. כשאני רוצה לברוח מהכל, אני רואה סרט. If I can change, and you can change, then everybody can change! Good morning, Vietnam! סיפור הפרברים. Big mistake. Huge! זה הקטע של הסרט. סרט... פשוט מזעזע. אני אלך על הקלישה. האזרח קיין. Yes Movies, חודש לאנשים שאוהבים סרטים. מי לשאול ב-Yes 1. זה לא ככה. היא פקעיה, מודפאקר.